האות גימל. שלום ילדים, קוראים לי ורדינון. ברוכים הבאים לחנות האותיות שלי. חנות האותיות של ורדינון. כאן תוכלו לקנות פירות, ירקות, צעצועים ואפילו מתנות. אבל הכל תלוי באיזה אות. בכל יום אני אגריל בגורל אות אחרת. ואני אמכור כאן בחנות רק דברים שמתחילים באות הנבחרת. רוצים לגלות איזה אות? גימל. היום אני אמכור בחנות האותיות רק דברים שמתחילים באות גימל. ורדינון! חבובי, למה אתה מבהיל אותי כל הזמן? ורדינון, מה אתה מוכר היום בחנות האותיות? בומבה! היום אני מוכר בחנות האותיות רק דברים שמתחילים באות גימל. האות גימל! אני יודע. אני רוצה משהו ש... משהו גדול! משהו ענקי! משהו ממש ממש גדול אבל... משהו גדול... חבובי, אתה יודע שהמילה גדול מתחילה באות גימל? גדול! משהו גדול... גם גדול וגם ריח! אני רוצה שיהיה לו ריח נפלא! וגם משהו עם ריח נהדר! משהו עם ריח באות גימל... גרביים? גרביים! המילה גרביים מתחילה באות גימל! גרביים! חבובי, מה אתה רוצה לקנות גרביים? מה? לא גרביים! אני רוצה משהו שאוכלים אותו. משהו טעים. אוקיי, משהו שאוכלים באות גימל. מה דעתך על גזר? המילה גזר מתחילה באות גימל. גזר. לא, ורדינון! איזה בומבה אתה! אני התכוונתי לגלידה. גלידה. גלידה? חבובי, בא לך גלידה? איפה שמתי את הגלידה? אני חושב שזה במקפיא. חבובי, גם המילה גלידה מתחילה באות גימל. גלידה. טוב, ורדינון, אני ממש ממהר. אני צריך להגיע לסבתא שלי. ובאים לאסוף אותי. מה? אתה במכונית? אוי, מה פתאום מכונית? אני הולך לרכב על גמל. גמל. חבובי, אתה הולך לרכב על גמל. גמל. טוב, אני ממהר, ביי. גם המילה גמל מתחילה באות גימל. גמל. חבובי. חבובי? חבובי. הוא הלך. חבובי, לפחות תמסור דרישת שלום לגמל. תגיד לו שוורדינון גם ישמח לבוא לרכב על גמל. שרתי לאכול את הגזר. בואו נשחק משחק. אתם תצטרכו לגלות איזה מילה מתחילה באות גימל. לב. גיטרה. חתול. תפוז. אז איזה מילה מתחילה באות גימל? נכון מאוד! גיטרה! המילה גיטרה מתחילה באות גימל. גיטרה. בואו ננסה שוב.
יד, עגבנייה, זבוב, גדר. אז איזה מילה מתחילה באות ג'? כל הכבוד, גדר. המילה גדר מתחילה באות ג'. אלופים שלי, תמשיכו לשחק את המשחק הזה עם ההורים, עם החברים, העיקר שתישארו אלופי האלופים. חנות האותיות של ורדינון, שלום! שלום ורדינון! היי! שלום אריאל! מה שלומך? איזה כיף לשמוע אותך! היום אני מוכר בחנות האותיות. אני יודע, אתה עוד גימל. נכון מאוד! גימל. אריאל, איזה מילה אתה מכיר שמתחילה באות המיוחדת הזאת? אני מכיר המון מילים. למשל המילים, המילה גבינה מתחילה באות גימל. נכון מאוד. וגם גמד מתחילה באות גימל. בגלגל מתחילה באות גימל. כל הכבוד לך אריאל. ביי ורדינון, אני הולך לשחק. ביי ביי אריאל, להתראות. ואתם חברים, אתם כבר מוכנים, סיימתם בהצלחה את האות. וזה הזמן לעבור לאות הבאה. אבל זה כבר יקרה בפעם הבאה. ביי!